כמו כל שנה, יש כאן כזה אוסף של כישרונות, נדמה לנו שכל שנה זה יותר ויותר טוב, ואולי עוד לא הגענו לגבול. התחרות היא מקום כיפי לפגוש מדענים צעירים חדשים ולהקים חברויות חדשות. מה שעשיתי במחקר היה מעניין וגרם לי להרגיש שאני עושה שינוי בעולם, וזה תחום שאני רוצה להמשיך לעשות אותו. ובעצם מבחינתי התחרות הזאת היא הזדמנות מדהימה גם לפגוש עוד אנשים שמתעניינים בזה וגם להגיע למקומות שבלי התחרות לא הייתי מגיעה אליהם. אז מה שחשוב פה בעצם זה ממש לא מי שנצח, החשיבות הענקית של התחרות זה חדשנות. במדע ובכלל, וזה הכי יפה לראות אותנו שאנחנו כביכול צעירים ונכנסים למעבדות ועושים דברים באמת גדולים, שזה היופי הכללי של התחרות, ואני מקווה שימשיך ככה.